אני סבור שבעניין השפיטות במציאות שלנו חרגו מן התחום הסביר. כאשר קבעו שבית המשפט, כשכל נושא שפיט בבית המשפט, פגעו בעיקרון דמוקרטי של הפרדת רשויות, שהוא חלק מהותי ביותר של הדמוקרטיה. כל רשות חייבת לפעול בתחומה כאשר יש קשר מסוים בין הרשויות השונות. אבל לומר שהכל שפיט ושבית המשפט חולש על הכל, זה דבר מופרז. אני סבור שהדברים האלה צריכים להתאזן על ידי השיפוט, והם... אבל לא בהתערבות מחוקק. לא בהתערבות מחוקק.